טוב, אז שלום לכולם, שומעים אותי טוב? שומעים, כן. יופי. טוב, אז אני, שמי מיטל קמיליאן, אני מרכזת את ועדות התקינה בתחום ההדפסה בתלת מימד, אני גם מרכזת עוד ועדות בתחום הבניין ובתחום הגפ"מ, ובטיחות כמו שדליה הזכירה, אבל היום אני אדבר איתכם על התחום של ההדפסה בתלת מימד, איך אנחנו משתלבים בתקינה הבינלאומית בנושא הזה. טוב, אז כמו שדליה הזכירה בהתחלה, קבע המחוקק שבעצם צריך לאמץ תקינה בינלאומית כדרישה בחוק התקנים, ובנוסף עבור תקנים רשמיים יש דרישה להתקן את התקן המאומץ תוך 3 חודשים מפרסום התקן הבינלאומי המאומץ. בשביל לאפשר דבר כזה, אגף התקינה חשב על סנכרון מלא בין תהליכי התקינה הבינלאומיים לבין תהליכי התקינה הישראליים. לשם כך הוקמה ועדה טכנית חדשה לפני 2 בינואר 2019 בנושא של הדפסה בתלת מימד, ועדה טכנית 5426. המנדט של הוועדה הזאת זה בעצם לפתח תקנים בינלאומיים ובמקביל ישראלים, זה גם חוסך הכנסת שינויים לאומיים ותוספות לתקנים הישראלים, וכך אנחנו בעצם מאפשרים גם עמידה בחוק התקנים. זה הרכב הוועדה שלנו, של הוועדה הטכנית, כאשר אתם יכולים לראות שההרכב שלנו, של הוועדה, זה נציג מהתאחדות התעשיינים, נציג מכם, מהמהנדסים, ממשרד הכלכלה, עדין שטרן, שהוא יושב ראש הוועדה, אוהד דולב מרפאל, הוא במסגרת מינוי אישי, ודנה אשכנזי מאוניברסיטת תל אביב, שגם היא במסגרת מינוי אישי. בנוסף, אנחנו באישור היו"ר כמובן, מזמנים לכל ישיבה מומחים נוספים בתחום, שקשורה לכל ישיבה, לאותה ישיבה. לכן אם מישהו מעוניין להשתתף באחת הישיבות, אז הוא מוזמן להגיש לי בקשה, והדין מאשר את השתתפותם של כולם. אז הוועדה הטכנית שלנו, בעצם מה שהיא עושה, היא בוחנת נושאים חדשים בתחום ההדפסה בתלת מימד, ומגבשת תוכנית עבודה לאותה שנה. היא ממנה מומחים מתאימים לוועדות ולצוותי המומחים, כי בעצם הוועדה הטכנית שלנו מורכבת גם מהמון ועדות מומחים וצוותי מומחים שעובדות מול התקינה הבינלאומית. הוועדה הטכנית בוחנת את טיוטות התקנים הישראלים לפני שהן מפורסמות לביקורת ציבורית, והן מקבלות החלטה על אישור התקנים הישראלים שהוכנו במסגרת ועדות וצוותי המומחים. אתם יכולים לראות את מספר הישיבות שקיימנו מתחילת 2019, יותר נכון מאמצע 2019, עד כה. בקרוב גם יהיה לנו ישיבה נוספת של הוועדה הטכנית. אתם יכולים לראות באתר של מכון התקנים את ההזמנות לישיבה, איזה נושאים הולכים לדבר באותה ישיבה, וגם את פרוטוקולים של הישיבה. הפרוטוקולים מכילים בעיקר דיון, נקודות עיקריות והחלטות, אז אתם יכולים, מי שמתעניין, יכול להיכנס לאתר של מכון התקנים ולראות את מה דיברנו עד עכשיו. רגע, אני אזיז את זה ככה, כי לא רואים. בעצם, כמו שאמרתי, הוועדה הטכנית שלנו מורכבת מהמון המון, בנוסף להרכב שלה, היא הקימה ועדות מומחים וצוותי מומחים, כדי שישתלבו בתקינה הבינלאומית. כאן אתם יכולים לראות את כל הוועדות שיש לנו נציגים ומומחים בוועדות המומחים הבינלאומיות. יש לנו נציגים מרפאל, מרותם, תעשייה אווירית וכולי. הוועדות מומחים והצוותי מומחים משמשות כוועדות מראה לתקינה הבינלאומית,
הן משתתפות בכל מפגשי הוועדות של ועדות המומחים הבינלאומיות, הן מצביעות על כל מסמכי הוועדה. בנוסף, בכל ישיבה של ועדה טכנית, מזמנים את היורים של אותם ועדות מומחים וצוותי מומחים, והיורים מדווחים על הפעילות שנעשתה בישיבות של התקינה הבינלאומית. הוועדות מומחים וצוותי מומחים דנים בהערות ציבור, שבהמשך אני אראה לכם איך מכינים את התקן הישראלי ואת התקן הבינלאומי, ותבינו שבעצם צריך גם לדון בהערות ולרכז את ההערות שנשלחות לתקינה הבינלאומית. בנוסף, הוועדות והצוותים מכינים את הטיוטות הישראליות. אתם יכולים לראות פה את כל ועדות המומחים וצוותי המומחים שיש לנו כיום, נכון להיום. אותן ועדות עובדות במקביל לוועדות האלה. אז איך בעצם אנחנו עושים את זה? איך אנחנו מסנכרנים בין תהליכי התקינה הישראלים לתהליכי התקינה הבינלאומיים? בעצם עיקר העבודה היא מול התקינה הבינלאומית, אבל על מנת לאפשר עמידה בחוק ובכללים, אז אנחנו גם מסנכרנים את זה לתקינה הישראלית. בשלב הראשון בתקינה הבינלאומית מוגשת הצעה להכנת תקן בינלאומי. בשלב הזה של ה-New Work Item Proposal, כאשר מגישים הצעה להכנה של תקן, צריך לבוא עם טיוטה שהיא די מגובשת. מי שמגיש את ההצעה צריך להכין טיוטה די מובנית, היא לפי החוקים של איזו. אותה הצעה מוגשת להצבעה בקרב כל המדינות באיזו, וכאשר היא מאושרת, היא עוברת ל-working group המתאים. ה-TC מחלקת את העבודה בין ה-working group או ה-joint group, joint working group, הרלוונטית. אותה ועדת מומחים דנה בהכנת התקן ובעיבוד הצעת התקן, וכאן גם המומחים שלנו משתלבים. הם משתתפים בכל הישיבות של ועדות המומחים הבינלאומיות, מכניסים את השינויים שהם רואים לנכון בשלבים האלה כבר, כשמכינים את התקן עצמו. בשלב של ה-work draft אי אפשר להעביר את התקן הלאה אם אין איזושהי הסכמה בין כלל חברי הוועדה, לכן חשוב שאנחנו נשתתף בהכנה של התקן הבינלאומי כמה שיותר מוקדם ולא בשלבים יותר מאוחרים. כאשר מסתיים השלב של ה-work draft, הוועדת מומחים מגישה את הטיוטה המגובשת לוועדת האם, שזה ה-TC או ה-Sub-Committee, תלוי, במקרה שלנו זה ה-TC 261, והוועדה הטכנית יכולה, רשאית לדלג על השלב של ה-Committee Draft ולהעביר את זה ישר לשלב של ה-DIS, או שאם היא רוצה לדון קודם כל בוועדה הטכנית עצמה, בנוגע לטיוטה, אז היא משאירה את השלב של ה-Committee Draft, ובעצם היא מעלה את הטיוטה להצבעה בקרב המדינות שחברות ב-TC שלה, כלומר ב-TC 261. בשלב הזה רק מדינות שחברות בוועדה של ה-TC 261 יכולות לתת הערות לטיוטה. אנחנו גם מכנסים פה בישראל את ועדת המומחים וצוותי המומחים, כדי שהם יגבשו, אני בהמשך אראה לכם איך מגישים את ההערות, כדי שהם יגבשו את הטבלה בצורה מסודרת ושהם יגיעו להסכמה והבנה ביניהם. אחרי השלב של ה-Committee Draft שנמשך בערך 12 שבועות, מעבירים את זה לשלב של אישור התקן, של דיס, שבעצם בשלב של הדיס, התקן הבינלאומי מפורסם לכלל המדינות החברות באיזו, כלומר לא רק אלה שחברות ב-TC 261, אלא לכלל החברים באיזו. מי שמצביע זה ארגוני התקינה, כי הם אלה שחברים באיזו. במקביל, כשאנחנו בשלב של הדיס, אנחנו גם, הוועדה הישראלית מכינה את טיוטת התקן הישראלי, ומפרסמת גם לביקורת הציבור פה בישראל, כאשר בישראל אנחנו מפרסמים את זה לכלל הציבור, וכל אחד יכול להגיב הערות ולתת הערות. אותם הערות שאנחנו מקבלים פה בישראל, אנחנו מתכנסים בוועדות המומחים ובצוותי המומחים, ודנים בהערות האלה.
אחרי שהטבלה מגובשת והתקבלו החלטות בנוגע להערות הציבור, אנחנו מגישים את הטבלה הזאת באישור הוועדה הטכנית לאיזו, במסגרת זמני ההצבעה של שלב הדיס, גם ההצבעה הזאת עורכת 12 שבועות, ובעצם ההערות שאנחנו מגישים נידונות בוועדה, אחרי שכל ההערות הטכניות הוגשו לה, נידונו בוועדה, בעצם מעבירים את זה לשלב של ה-FDIS, שהשלב של ה-FDIS הוא בעיקר שינויים עריכתיים, וכשמסתיים השלב של השינויים העריכתיים, מעבירים את זה או אם יש הערות טכניות, אפשר גם לקבל הערות טכניות, אבל זה כבר יובא לדיון ברוויזיה הבאה, ולא בשלב הזה. כאשר מסתיים שלב ה-FDIS, מעבירים את זה לפרסום כתקן בינלאומי, במקביל אנחנו מוציאים תקן ישראלי, שהמטרה שלו לאמץ את התקן הבינלאומי, עם מעט מאוד שינויים, ואפילו בכלל, כדי שנוכל לעמוד בחוק, כמו שדיברנו בהתחלה. המסלול המקובל לפיתוח תקן בינלאומי, זה בערך 36 חודשים, זה לוקח הרבה זמן יחסית בגלל שיש פה הרבה בירוקרטיה וצריך קונצנזוס בין כל הוועדות וגם מכינים את התקן משלב מאוד מאוד ראשוני. אז ככל שנקדים להשתתף בשלבים המוקדמים יותר, ככה בעצם נוכל להשפיע על התקן עצמו כבר בשלב היותר מוקדם. ובעצם להשפיע על הפיתוח שלו. בתוכנית העבודה שלנו של שנת 2021, היו לנו 26 תקנים, כאשר 4 מהם הם לקראת פרסום, מה שזה אומר שהם חזרו מביקורת ציבורית ולא התקבלו לנו הערות ציבור, לכן אנחנו מביאים את זה לאישור בטכנית ומפרסמים אותם. יש לנו 20 מומחים שחברים בוועדות המומחים הישראליות והבינלאומיות. אתם יכולים לראות פה את הוועדה המטפלת, כאשר זאת היא הוועדה הטכנית, ואלה ועדות המומחים המטפלות באותו נושא, זה שם התקן, והשלב שהוא בו נמצא. אני לא הראיתי לכם את כל התקנים, אני לקחתי דוגמה. יש לנו גם, כמו שעדין דיבר מקודם, את התקני הסמכה של מפעילי מכונות. התקנים האלה נידונו בצוות המומחים 542605. אותה ועדה התכנסה כדי לגבש הערות עבור כל התקנים האלה, במסגרת זמני ההצבעה של הקומיטי דראפט, מה שדיברתי קודם. אני רוצה להראות לכם איך הם הגישו את הערות, היה עוד כמה עמודים מלבד העמוד הזה, אבל אני מראה לכם רק דוגמה. זה היה עבור ה-ISO ASTM Committee Draft 52926 חלק 3, שזה Additive Manufacturing Qualification Principles, Part 3, Qualification of Machine Operators, for Metallics Parts Production, for PBF, Electron Beam. בעצם הוועדה הכינה את הטבלה ורשמה עבור כל סעיף איזה שינוי היא מציעה שצריך לשנות, ומה ההצעה, מה החלופה, מה האלטרנטיבה לשינוי שהם מבקשים. כי אסור באיזו להגיד אני לא מעוניין בסעיף מסוים, בלי להציע הצעה חלופית, או להגיד, אפשר להגיד להסיר את הסעיף, אבל אי אפשר להגיד הסעיף לא טוב, או צריך לשנות, צריך להגיד בדיוק מה השינוי. וגם יש לכל, כמו שדיברתי מקודם, יש לכל הערה שנותנים, איזשהו סיווג שנותנים לה, אם זה הערה טכנית, כלומר מהותית או עריכתית. וכמו שאמרתי גם בשלב הדיס, אנחנו מפרסמים את טיוטת התקן הישראלי לביקורת ציבורית. אתם יכולים לראות באתר של מכון התקנים את כל התקנים שאנחנו מפרסמים לביקורת ציבורית. כל אחד יכול להגיש את ההערות שלו עד המועד הנקוב באתר, אתם יכולים לראות את זה ממש מה התאריך האחרון.
בנושא של הדפסה בתלת מימד שולחים את ההערות אליי, גם רשום מי הרכז שאליו צריך לשלוח. מגישים את ההערות בטבלה שהיא דומה לטבלה שהראיתי לאיזו, שבעצם צריך לרשום מה מספר הסעיף, מה סוג ההערה, מה ההערה עצמה ומה השינוי המוצע. בהמשך אנחנו אני מכנסת את הוועדת מומחים ואת הצוותי מומחים, והם דנים באותם הערות שנתתם, ומתקבלת החלטה. אם יש איזושהי התנגדות להערה שנתתם, אנחנו ממש מנמקים ההחלטה ושולחים לכם, וגם לטכנית. ובאתר של איזו, אתם יכולים בגוגל ממש לרשום איזו TC261, יש את רשימת התקנים שנמצאים כיום בהכנה, עדין הראה את זה מקודם, יש 31 תקנים, אם לוחצים על המספר 31 אפשר לראות את כל הרשימה של התקנים, אתם מוזמנים להיכנס לראות איזה נושאים מעניינים אתכם מבחינת התקנים שנמצאים כעת בהכנה, ובתופס כזה להגיש לי בקשה להשתתפות בוועדות התקינה והבינלאומיים. וזהו, תודה רבה לכולם על ההקשבה.